אוקיי רבותיי, שימו לב פה, התעייפות כפולה, בלי יכולת להוריד, אנחנו נמצאים פה על ה-ATR, שימו לב לכלים, רק תיק אחד פה, אוקיי? ירדנו עם נט חיובי, אוקיי? נראה שאנחנו בדרך לתיקון כלפי מעלה. על הגרף הגדול אפשר לראות שזה נמצאים על ה-ATR, שזה ה-Average True Range של ה-20 יום האחרונים, אוקיי? לא נראה לי שתהיה לנו פה בעיה לקבל לפחות נקודה. למעשה אפשר להגיע עכשיו עד 70-71, אבל אנחנו לא נחכה כל כך הרבה. אוקיי רבותיי, קיבלנו את הטרגט הראשון. קודם כל נשים את הסטופ. יום שישי הקצר היום, אני רוצה לגמור רבותיי. בואו נוריד את זה בחצי נקודה. $300 על הטרגט השני, $300 על הטרגט הראשון, סך הכל $600 רבותיי. שתהיה לנו שבת שלום, ונתראה עם עוד טריידים ביום שני.